ערב טוב לכולם, שלום לכולם. קוראים לי ליליה זק סוקול, אני חברה טובה וקולגה של חברה יקרה של כולנו פה, שרית אשרוב. אני קצת אספר לכם סיפור קטן, איך שאני הכרתי את האישה המדהימה הזאת. לפני 8 שנים עברתי לגור לעיר המדהימה, עיר האורות, כפר סבא. ובאתי ככה מתל אביב, עבודה מאוד, מאוד בודדה, והייתי צריכה לבנות את החברה ואת החיים מחדש בכפר סבא, ועשיתי סיבוב ברחוב הראשי הגדול שלנו, ויצמן, ונכנסתי למספרה כי הייתי דחוף, צריכה לסדר ציפורניים, ופגשתי פעם ראשונה את שרית. ומהרגע הראשון אני התאהבתי באישה הזאת, ואחרי שבוע, בערך כשבוע ימים, הכלבה האהובה עליי נדרסה. ובאתי לשרית וסיפרתי לה, כי בעצם היא הייתה חברה יחידה שלי בכפר סבא, ובאתי וסיפרתי לה את האסון של חיי, ודבר ראשון שרית אמרה לי, תשלחי לה אהבה, תשלחי לה אנרגיה. אמרתי, שרית, איזה אנרגיה, איזה אהבה. זו כלבה. ואני ככה באתי מעולם המדע, אני רוקחת, הייתי במקצוע וכימאית עם תואר שני ותפקיד ניהולי, ופתאום היא אומרת לי לשלוח אהבה ואנרגיה. אז אמרתי, אוקיי, בסדר, איך עושים את זה? היא אומרת, בפשטות ובקלות. פשוט שולחת לה את המחשבות, האהבה, לדמיין שהיא בריאה. לדמיין שהיא פשוט קמה והולכת. הכלבה שלי הייתה משותקת כבר שבועיים, ורופאים אמרו לנו להרדים אותה, כי יש רק 20% סיכוי שכלבה תתחיל ללכת. ואני ככה בתמימות שלי, ועוד לא ידעתי לאן אני נכנסת בכלל, בתמימות שלי חזרתי הביתה ואמרתי לבעלי, תקשיב, הכלבה תלך, כלבה תלך. בעלי שואל איך בדיוק היא תלך? אמרתי, נשלח לה אהבה. נשלח לה אהבה ואנרגיה. בעלי הסתכל עליי, אמרתי, אוקיי, בסדר. אז התחלנו ככה לשלוח לכלבה אהבה ואנרגיה, ובעלי הסתכל עליה כמשוגעת, מניחה ידיים עליה ושולחת לה כל מיני אנרגיה. אחרי 3 שבועות כלבה שלי הלכה, בזכות האהבה ואנרגיה של שרית ושל כולנו, ולמידה החדשה שלי שאפשר לשלוח אהבה. וככה התחילה הדרך שלי הרוחנית. דרך אגב, אני עוד לא ידעתי אז ששרית בעצם פגשתי אותה במקרה, ברחוב ויצמן, אבל זה לא היה במקרה. ברגע שפגשתי את שרית, החיים שלי השתנו. היום אני מורה לתטא הילינג, שבכלל זה 180 מעלות ממקום שהייתי בו, בזכות האישה הזאת, שבמקרה גם הכירה לי מה זה אהבה ומה זה אנרגיה. ואני רוצה לספר לכם שמאז הפכנו להיות חברות הכי טובות, אולי בזכות הכלבה, אולי בזכות האהבה, אני לא יודעת בדיוק להגיד לכם, אבל בכל רגע שיש לי צרה או חוסר אמונה, או שאני נמצאת במקום אנרגטי נמוך מאוד, בשפה הרוחניקית שלנו, בתדר נמוך, אנחנו מדברים ככה בינינו, יש לנו שפה מאוד מיוחדת, סלנג מיוחד, ותמיד יש לי כתובת. תמיד כשאני באה עם תדר נמוך, יש מישהו שיעלה לי את התדר. יש מישהו יעלה לי ויעיר לי את הדרך ויגיד לי, גברת, תתעוררי, תתחילי למגנט, תתחילי לחשוב חיובי, תתחילי לראות תוצאה. כמו שהיא סיפרה לי על כלבה, תתחילי לראות את הכלבה הולכת. ככה ראיתי אותה הולכת, מתוששת. וככה היא אומרת, תתחילי לראות מה שאת רוצה לראות. תתחילי לראות שכיתה שלך מלאה באנשים, בתלמידים, וככה זה קורה. אז לפני 3 שנים, שרית סיפרה לי שהיא התחילה לכתוב ספר, ונורא נדהמתי, והתחלתי לשאול אותה ככה לחקור על מה היא כותבת ספר, והיא סיפרה לי שהיא כותבת ספר אחרי שנים של מחקר
לא מחקר באוניברסיטה, לא מחקר מה שאני רגילה, שוב אני שאלתי אותה בסקפטיות, מה זה מחקר? מחקר עושים במעבדה, פלצבו, יש קבוצה כזאת, יש קבוצת כזאת, מה עושים? היא אמרה לי לא, אני פשוט מתבוננת באנשים, ואת כל ידע שאספתי במהלך השנים, 20 שנים של התפתחות שלה, מכל הספרים, מכל הקורסים שהיא למדה, היא אספה את הידע והיא מתבוננת על אנשים מתוך העבודה. ומסתכלת ורואה ש40% של האוכלוסייה שמגיעה אליה, הם פשוט סובלים מבעיה כגסיסת ציפורניים. ושרית אמרה לי שהיא פשוט החליטה לכתוב ספר יחיד בעולם, יחיד בארץ. וככה זה התחיל הרעיון. והיו הרבה קשיים בדרך, כרגיל. והיו גם עליות וירידות, והרבה פעמים היא זרקה, ככה ספר עזבה אותו, ושוב ושוב חזרה בזכות האמונה שלה. יש משהו מאוד מיוחד באישה הזאת. היא יודעת את הדרך. היא יודעת דרך פנימית. אולי היא לא יודעת איך להגיע בדרך הזאת, אבל היא יודעת לאן היא רוצה להגיע, איפה היא רוצה להיות. האישה הזאת מפזרת אור כל מי שמכיר, אני בטוחה 95% אנשים פה, אפילו 99% אנשים מכירים אותה כאן כחברה טובה, ככתובת לאן ללכת. תמיד שפוגשים אותה, באים אולי לסדר ציפורניים, אבל יוצאים ממשהו מאוד מיוחד בלב, עם אמונה, עם חזקה, עם יכולת להמשיך הלאה, פשוט להתעורר ולהמשיך הלאה. ואני רוצה להציג עכשיו לפניכם אישה, אנחנו כולנו מכירים אותה כשרית קוסמטיקאית, שרית ציפורניים, שרית מורה, שרית מטפלת בתטא הילינג, שרית מטפלת בכולנו, אבל היום נולדה יוצרת חדשה, ואני חושבת שכולנו הרווחנו, העולם הרוויח, החברה שלנו הרוויחה. אני רוצה להציג לפניכם שרית אשרוב, קבלו. תודה רבה.